שלום וברכה, לימוד מוקדש לרפואת הפצועים, לעילוי נשמת הנופלים, לחזרת השבויים החטופים במהרה בריאים שלמים ולהצלחת חיילינו ואנשי כוחות הביטחון בכל מקום שהם. אנחנו עוסקים ברמב"ם בהלכות מלכים, פרק ט', הלכות י"ב וי"ג. אנחנו עוסקים בשתי הלכות שחותמות את העיסוק של הרמב"ם בגדרי איסור איבר מן החי לבני נוח. ההלכות עוסקות במעמדת מפרכסת ובעלי חיים טמאים לעניין איסור איבר מן החי, בהקשר הזה בהבדל שבין גדרי איבר מן החי בישראל לבני נוח. אני מקריא את ההלכה י"ב. השוחט את הבהמה אפילו שחט בה שני סימנים, כל זמן שהיא מפרכסת, איבר ובשר הפורשים ממנה אסורים לבני נוח משום איבר מן החי. מפרכסת היא בהמה שנשחטה ועדיין לא מתה. הרמב"ם מלמד שמצד דיני בני נוח, כל עוד הבהמה לא מתה, אפילו אחרי שהיא נשחטה, יש בה איסור איבר מן החי ואיסור בשר מן החי. בהלכה י"ג חוזר הרמב"ם על דין מפרכסת בבני נוח, ומציין שזה אחד משני הבדלים בגדרי איסור איבר מן החי בין ישראל לבין בני נוח. אני אקריא גם את ההלכה י"ג. כל שאסור על ישראל משום איבר מן החי אסור על בני נוח. ויש שבני נוח חייבים ולא ישראל, שבני נוח אחד בהמה וחיה בין טמאה בין טהורה חייבים עליה משום איבר מן החי ומשום בשר מן החי, ואיבר ובשר הפורשים מן המפרכסת אף על פי ששחט בישראל שני סימנים, הרי זה אסור לבני נוח משום איבר מן החי. ההבדל בנוגע לבהמה טמאה שנאסרה לבני נוח ולא לישראל מפורש בסוגיה בדף בחולין בדף קב עמוד א. אמר רב גידל, אמר רב, מחלוקת בישראל, אבל בבני נוח דברי הכל מוזר על הטמאים כטהורים. תנא נמי אחי, איבר מן החי בן נוח מוזר עליו על הטמאים כטהורים, וישראל אינו מוזר אלא על טהורים בלבד. ההבדל הזה בין בני נוח לבין ישראל, שבן נוח נאסר גם בבהמה טמאה, זה הבדל הגיוני, בגלל שבן נוח לא נאסר עליו אכילת בהמה טמאה, מילא נאסר עליו גם בהמה טהורה וגם בהמה טמאה, ישראל שנאסר עליו אכילת בהמה טמאה, איסור איבר מן החי קיים רק בבהמה טהורה שהיא נאכלת ולא בבהמה טמאה. לגבי דין מפרכסת, שזה ההבדל השני בין ישראל לבין בני נוח, שמעמד בני נוח חמור מבני ישראל, המקור לדין מפרכסת ממרא דרב אחא בר יעקב, שמובאת בסוגיה בחולין דף ל"ג עמוד א. אמר רב אחא בר יעקב, שמע מינא דרב שמעון בן לקיש, לא ניכנס עכשיו לריש לקיש שמופיע לפני זה בסוגיה, אבל רב אחא בר יעקב מסיק, מזמנים ישראל על בני מאיים, ואין מזמנים עובד כוכבים על בני מאיים. מה הייתה? מה? ישראל דבי שחיטה תעליה מילתא, כיוון דאיקה שחיטה מעל יתא אישתרי לו. כן, ישראל, דין איבר מן החי תלוי בשחיטה. ולכן, אחרי שהבהמה נשחטה, מותר להם. עובדי כוכבים דבנחירה סגי לו, ומיתה תעליה מילתא, הני כאיבר מן החי דמו. אבל עובדי כוכבים, שאצלם אין דין שחיטה, אז כל עוד הבהמה חיה, זה תלוי במיתה. רק אחרי שמה מתה, אז מותר לקחת איבר ממנה. אבל כל עוד היא בחיים, אסור לקחת ממנה איבר מן החי. כן, אז לפי רב אחא בר יעקב, יש מצבים שמותר לישראל לאכול, מותר לזמן ישראל לבני מאיים. כלומר, אחרי שחיטת הקנה והוושת, אז אפשר לאכול את בני המאיים, למרות שהבהמה עדיין לא מתה. אבל עובדי כוכבים אסור להם במצב הזה, בגלל שהבהמה עדיין חיה ולא מתה. ההבדל הזה נובע, כמו שראינו, מהבדל מהותי באיסור איבר מן החי, שאצל ישראל הכל תלוי בשחיטה, ואצל עובדי כוכבים זה תלוי במוות של הבהמה. בהמשך הסוגיה מובאים דברים שרב פאפה אומר לרב אחא בר יעקב. אמר רב פאפה, אבי עתיבנא קמידי רב אחא בר יעקב באי דאימא לי. כן, רציתי להגיד לו, מי קמידי דל ישראל שרי לעובד כוכבים אסור? ולא אמרי לי דאמינא איתא מא קמא. כלומר, אומר רב פאפה, כששמעתי את הממרה הזאת של רב אחא בר יעקב, שמעמד איבר מן החי בנוח חמור יותר מאשר ישראל, בגלל שבן נוח תלוי במיטת הבהמה וישראל בשחיטה, אז יש חומרה בדין מפרכסת בבן נוח. רציתי להגיד לו, הרי יש לנו כלל, מי קמידי דלישראל שרי לעובד כוכבים אסור? אין דבר כזה של הלכה שבה לישראל מותר ולעובד כוכבים יהיה אסור. כי הרי הקדוש ברוך הוא הרבה מצוות לישראל, ומעמד ישראל במצוות יותר חמור מאשר בני נוח, ולא יכול להיות מצב שבו בן נוח יותר חמור מישראל. אומר הפאפה, אבל לא אמרתי כלום לרב אחא בר יעקב, בגלל שהוא נתן טעם, הוא הסביר את ההיגיון שבהבחנה הזאת. בהמשך מביאה הגמרא ברייתא שסותרת את רב אחא בר יעקב, תניא דלא כרב אחא בר יעקב, הרוצה לאכול מבהמה קודם שתצא נפשה, חותך כזית בשר מבית השחיטה ומולכו יפה יפה ומדיחו יפה יפה, וממתין לעד שתצא נפשה ואוכלו, אחד עובד כוכבים ואחד ישראל מותרים בו. טוב, ואז מובאת גם אמרה נוספת של רב אידי ברבין. מהברייתא הזאת רואים שאין הבדל בין ישראל לבין בן נוח, וכאשר ישראל לוקח, אחרי שחיטה, לוקח חתיכת בשר מבית השחיטה, אחרי שהבהמה נשחטה, מותר לו לאכול אחרי שתצא נפשה, וגם לבן נוח מותר לאכול. ומכאן שדבר שהותר לישראל, הותר גם לבני נוח, בניגוד לרב אחא בר יעקב, ולכן דין מפרכסת, כאשר הותר לישראל, הותר גם לבני נוח.
הדין הזה של ההבחנה בין ישראל לבני נוח, ואולי ההשוואה גם, מופיע גם בסוגיה ביכולים דף קופה א' עמוד ב', שם עובד ממרה של רבושעיה, דתני רבושעיה, ישראל ששחט בהמת 100 לובד כוכבים, שחט בה שניים או רוב שניים מפרכסת, מטמא טומאת אוכלים, אבל לא טומאת נבלות, עבר הפורש ממנה כפורש מן החי, ובשר הפורש ממנה כבשר הפורש מן החי, ואסור לבני נוח אפילו חש לצא נפשה. כלומר, רבושעיה אומר שישראל ששוכב בהמת 100 לובד כוכבים, אז זה נאסר משום עבר מן החי, לכאורה, לכאורה, כמו רבה חבר יעקב, שבא ומבחין בין בני נוח לבין ישראל. אבל אחרי זה, המשך הסוגיה, מובאת הממרה, הברייתא, שמובאת גם בסוגיה בדף למד ג', הרוצה שיוכל מבהמה קודש נצא נפשה, חותך כזיים בשר מבית השחיטה, מולכו יפה יפה ומדיחו יפה יפה, וממתין לה עד שתצא נפשה, ואוכלו אחד עובד כוכבים אחד ישראל, מותרים בו, כן? כמו רבך כמו רבידי ברבין וכולי, ולכאורה השאלה מה היחס בין שתי הממרות, ורשי מסביר שהדברים אינם סותרים. אומר רשי, דאוילו מותר לישראל, הותר אף לעובד כוכבים. כן, זה לגבי הברייתא של הרוצה שיוכל מבעל קודש תצא נפשה. דלי קמידי דלישראל שר לעובד כוכבים אסור, אבל הנח דלאל שחיטת טמאה, וכן שחיטת עובד כוכבים בתאורה אין בה יותר לישראל לעובד כוכבים, נמי לא משטריה דחיי. כלומר, אומר רשי, מה שנאמר ברב הושעיה לפני זה, מדובר על ישראל ששחט בהמה טמאה לעובד כוכבים. ולכן, מה טמאה שישראל שחט לעובד כוכבים, בגלל שלא לא הותר לישראל, כי אסור לו מדין טמאה, לכן באמת אסור לבן נוח לאכול מעבר מנחש שפורש מנה, כי גם לישראל זה אסור, מסיבה אחרת אמנם, בגלל שזה טמאה. אבל בגלל שאין פה בעיה שדבר שהותר לישראל יהיה אסור לבן נוח, אז לכן גם בן נוח אסור בזה. אותו דבר גם כאשר יהיה מדובר על שחיטת עובד כוכבים בבהמה הכשרה, בבהמה טהורה. גם הדבר הזה יהיה אסור לישראל בגלל השחיטה, וממילא גם לבן נוח זה יהיה אסור מדין עבר מן החי. כלומר, המסקנה שעולה מהסוגיות שיש לנו כלל כזה, שבכל מצב שבו ישראל יהיה מותר לאכול, אז גם לגוי יהיה מותר לאכול. ולכן אם מדובר על בהמה טהורה ועל שחיטת ישראל, וישראל יכול לאכול מהמפרכסת, גם בן נוח יוכל לאכול, וזאת הברייתא רוצה שיוכל מבהמה קודש שתיתן נפשה, חותך כזה עם בית השחיטה וכו'. אבל במצבים שבהם יהיה גם אסור לבן נוח לאכול, בגלל שזה בהמה טמאה, או בגלל שזה שחיטת גוי, אז מלא יחזור איסור עבר מן החי לבן נוח במפרכסת. לכאורה, המסקנה צריכה להיות שאנחנו נחלק ונבחין בין מצבים שונים בדין מפרכסת לבן נוח, ונאמר ככה, שאם זה מצב שבו מותר לישראל לאכול מפרכסת, כי זה בהמה טהורה בשחיטת ישראל, אז באמת יהיה מותר גם לבן נוח לאכול. אבל במצב שבו מדובר על איסורים לישראל, או בגלל טמאה או בגלל שחיטת גוי, אז יהיה אסור לבן נוח לאכול, בגלל שאין דבר שיהיה מותר לישראל ואסור לבני נוח. ולכאורה זה מנוגד לפסק הרמב״ם, שלא חילק בהלכה שלנו וקבע באופן קטגורי, שתמיד לבן נוח מותר לאכול מפרכסת, תמיד לבן נוח אסור לאכול מפרכסת, גם כאשר מותר לישראל. באמת הרשב"א בסוגיה בחול דף למד ג' עמוד א' מקשה ככה על הרמב״ם. תניא דלא כרבך רבה יעקב, כן, רבך רבה יעקב בסוגיה בדף למד ג' נדחה. אומר הרשב"א וכן הלכה, וטמאה אני על הרמב״ם ז"ל שפסק בספר שופטים דל ישראל שרי נוכרי אסור, ואפילו בששחטה ישראל, ובברייתא לא משמע אחי. כלומר, הרשב"א נשאר בקושייה על הרמב״ם שלא חילק בין מצבים שבהם מותר לישראל לאכול למצבים שאסור לישראל לאכול. הכסף משנה גם בהלכה שלנו הקשה מסברת עצמו על הרמב״ם, נשאר בצריך עיון, ואחרי זה הוא כותב שמצא את הקושייה באמת בדברי הרשב"א. יש כמה כיוונים, כמה הצעות בדברי האחרונים, איך ליישב את הקושי של הרשב"א על הרמב״ם. הלחם משנה ההלכה שלנו מציע שהרמב״ם מבין שיש מחלוקת בין הסוגיות, בנוגע לכלל הזה של ליה קמידי דלישראל שרי ולבן נוח אסיר. אני מקריא מהלחם משנה, יש לומר, לדעת רבנו דהו דחה מההלכה, משום דתם עדיי ברייתא ומשום דליה קמידי דלישראל שרי ולעקום אסור. ופרק ארבע מיתות אמרו גבי יפה תואר שאני עקום דלה בני כיבוש נינו. וכי אגב נמצינו למי מרחה, שאני אקום דלה בני שחיטה נינו, ואף אגב די ישראל שרי, לאקום אסור. כלומר, הלחם משנה מפנה לסוגיה בסנהדרין בדף נוטט עמוד א', ששם הגמרא מקשה מהכלל של ליה קמידי דלישראל שרי ולנוכרי אסור,
והגמרא שואלת על זה, מה באמת אין דבר כזה של ישראל מותר ולגוי יהיה אסור? ולא, והרי יפת תואר, הרי היתר יפת תואר זה משהו שהוא מיוחד לישראל ולגוי ליסר. עונה הגמרא, הטה משום דלה בני כיבוש נינו, בגלל שלגויים אין דין של כיבוש. עוד שואלת הגמרא, והרי פחות משום פרוטה, כן, שלישראל מותר ולגוי אסור, הטה משום דלה בני מכילה נינו, שם בגלל שהם לא יכולים למחול. אומר עליכם משנה, מהסוגיה הזאת בסנהדרין משתמע, שמצבים שבהם יש הבדל מהותי בין גדרי האיסור בישראל לבין נוח, בהם אנחנו לא אומרים את הכלל הזה שאין דבר של ישראל מותר ולגוי אסור, בגלל שיש פה הגדרה אחרת מבחינה הלכתית. מוסיף עליכם משנה שם וכותב, אבל רבנו סובר דם סוגיות חלוקות, והיא סוגיה דפרק ארבעה מיתות סברה כרווחה בר יעקב, וסבירה לה דאי ברייתא דלא כרווחה דלא הלכתאי. זה נראה להליץ קצת בעד רבנו, אף על פי שהוא דחוק. אומר עליכם משנה, כנראה שהרמב"ם מבין שיש מחלוקת בין רווחה בר יעקב לבין הברייתא, מה כולל הכלל שאין דבר של ישראל מותר ולגוי יעשו. שלפי רווחה בר יעקב, במקום שבו יש הבחנה מהותית בין גדרי האיסור בישראל לבין נוח, אז יכול להיות הבדל לחומרה לגוי, כן, שגוי יעשו מה שמותר לישראל, כי גדרי האיסור הם שונים. והסוגיה בסנהדרין, בדף נ"ט, סוברת כרווחה בר יעקב, ומילא הרמב"ם סבר כדעת רווחה בר יעקב לאור הסוגיה בסנהדרין, ולא כדעת הברייתא. מסיים עליכם משנה, שכך זה נראה להליץ קצת בעד רבנו, אף על פי שהוא דחוק, אבל זאת ההצעה של עליכם משנה. בהבחנה שבין גדרי איסור עבר מן החי בישראל לבין בן נוח, מרחיב קצת הנאות יעקב בסימן י' ב', ומה שעניות יעקב מציע, שהגדרה של איסור עבר מן החי בישראל היא כלולה בתוך איסור נבלה. איסור נבלה זה איסור לאכול מבהמה קודם שנשחטה. אומר עניות יעקב, עבר מן החי בישראל הוא איסור לאכול איבר מן הבהמה קודם שנשחטה. ומילא כאשר היא נשחטה אין בה איסור נבלה, ומילא היא מותרת באכילה ואין בה איסור עבר מן החי. אצל בן נוח ההגדרה של האיסור זה לאכול מבהמה קודם שהיא מתה, בלי קשר לאיסור שחיטה, כי הרי אין לדין שחיטה, כי אין דין שחיטה בבן נוח. בעצם זה מה שעולה מדברי רווחה בר יעקב שראינו בסוגיה בדף למד ג', שהגדרים הם גדרים שונים. מבחינת טעמי המצווה, אז החינוך קובע במצווה תפנון ב' משורשי המצווה שלא נלמד נפשנו במידת האכזריות, שהיא מידה מגונה ביותר. עומד שאין אכזריות בעולם גדול מי שיחתוך איבר ובשר עם בעל חיים בעודנו חי לפניו ויוכלנו. כלומר, הטעם של המצווה, וכנראה שזה טעם שהוא נכון גם לגבי ישראל, הוא טעם של צער בעלי חיים, של מידת האכזריות. אבל לאור דברי הנאות יעקב, בהבנה של רווחה בר יעקב ובהתאם לפסק הרמב״ם, יוצאת פה הבחנה מאוד מהותית באופן שבו הוגדר האיסור, הוגדר עבר מן החי. שאצל ישראל, אמנם הטעם הוא טעם של אכזריות וצער בעלי חיים, אבל מכוח הלכות שחיטה, בעצם האיסור הוגדר בתוך המערכת והמסגרת של הלכות שחיטה. ומילא כאשר הבהמה נשחטה, אז מילא האיסור פג. לעומת זאת, בבני נוח דווקא האיסור נשאר במובן הראשוני הטבעי שלו, שצער בעלי חיים, ולכן כל עוד הבהמה לא מתה, יש עדיין איסור עבר מן החי. כל טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות.